שלום לכם, ערב טוב. לקראת עסקה חדשה בישראל עדיין ממתינים לתשובת סינואר שלא פוסל על הסף את המתווה שישראל כבר אישרה. במקביל, כוחות צה"ל ממשיכים לפרק את מעוזי חמאס. מיד כתבנו בתיעוד מיוחד עם לוחמים במקום הכי חם בח'אן יונס, וגם התמונות הדרמטיות מהחיסול הנועז בבית החולים בית ג'נין, מחופשים לרופאים ברובים שלופים. כך הפתיע כוח מסתערבים מחבלים שהיו בדרך לפיגוע בהשראת הטבח של חמאס. אנחנו פותחים עכשיו בעדכונים על עסקת החטופים. סולימאן מסעודה, אנחנו אליך עם הפרטים הראשונים והאופטימיות בישראל. נכון מיכל, היום שוררת אופטימיות בקרב הגורמים המעורבים במשא ומתן לגבי התשובה הצפויה מטעם חמאס, התשובה הצפויה מטעם סינואר, ובצדק אמרת בהתחלה שכולם מחכים לסינואר. והיום גורמים המעורים בפרטים אומרים לנו, אנחנו ערוכים לשינויים, אפילו שינויים גדולים במתווה, אם חמאס ישיב בחיוב. חמאס אגב, כפי שאמרנו, צפוי להשיב כבר ביממות הקרובות, הערכה בישראל או היום או מחר. וברקע כל המגעים האלה, מיכל, ביום חמישי צפויה ישיבה של הקבינט המדיני-ביטחוני על רקע המגעים ועל רקע אותו מתווה שמתקדם כרגע. בשורה התחתונה, למרות הדברים ששמענו ביום האחרונה, בין היתר אגב גם של ראש הממשלה, בישראל היום שוררת אופטימיות. אומרים, גם אם תהיה תשובה חיובית של חמאס, יהיו שינויים גדולים, וגם אומרים משפט מפתח לא פחות חשוב מכך מיכל, שיהיו החלטות מאוד קשות, שהציבור יצטרך לקבל אותן מהממשלה. זה יהיה גם בעניין הפסקת האש, שתהיה כנראה משמעותית, אבל גם האסירים הביטחוניים שהשתחררו, גם בכמות וגם באיכות. כן, תודה סולימאן, ולאופטימיות שדיווחת עליה. מצטרף גם הדיווח הזה שמגיע מקטר. רועי קייס, ראש תחום העולם הערבי, אתה עם הפרטים על הדיווח הזה, שאומר בעצם שהעסקה כבר בשבוע הבא. נכון, שיש צפי כזה. תראי, צריך להסביר שקודם כל מחר צפויה משלחת בחירה של חמאס להגיע לקהיר לשיחות עם המודיעין המצרי, כנראה בראשה יעמוד אסמאעיל הנייה כדי לקדם את העניין של העסקה. והערב, כמו שציינת, גורמים מצרים אומרים לעיתון אל-ערבי אל-ג'דיד הפרו-קטרי שיש צפי להסכם הפסקת אש ועסקת שחרור חטופים ואסירים כבר בתחילת שבוע הבא. בהמשך ישיר גורם מצרי שאני משוחח איתו הערב אומר לנו כך: חייבים להשיג עסקה והסכם הפסקת אש לפני תחילת חודש רמדאן הקדוש למוסלמים. חודש רמדאן צפוי השנה להתחיל בשליש הראשון של חודש מרס, כלומר עוד חודש וכמה ימים. אותו גורם מצרי אומר לי כי בקהיר חוששים שאם לא תושג הפסקת אש לפני תחילת חודש רמדאן והלחימה בעזה תימשך לתוכו, המצב באזור יסלים עוד יותר וייצא מכלל שליטה לחלוטין, בגלל הקדושה של אותו חודש בעבור המוסלמים ובגלל הנפיצות שלו כפי שהיה בשנים עבר ובעיקר בזירה הפלסטינית. אותו גורם מצרי גם טוען כי בקהיר סבורים שארצות הברית צריכה להפעיל לחץ משמעותי על ישראל כדי לקבל עסקה, על מנת שהלחימה כאמור לא תיגרר לתוך חודש רמדאן. תודה רבה רועי. ולצד ההתקדמות במגעים בחמאס מחדדים מסרים בעניין הדרישות שלהם לקראת עסקה. ליאור לוי, ראש התחום הפלסטיני, אתה עם התנאים שלהם ויש לא מעט כאלה. נכון, מיכל, כפי שפרסמנו גם אמש, חמאס לא דחה גם אתמול את העסקה הזאת על הסף, אבל גם לא קיבל אותה. הוא כל הזמן מציב תנאים, ובואי נראה אילו תנאים חמאס מציב בכניסה עצמה למשא ומתן. אז קודם כל, חמאס דורש הפסקת אש קבועה וסופית, כלומר הפסקה כוללת של המלחמה. דבר שני שהוא דורש זה נסיגה של כוחות צה"ל משטח הרצועה. הדבר השלישי, עסקה בשלבים, כלומר לא עסקה בשלב אחד, כאשר כל שלב יאפשר לבצע סוג של הערכה לגבי השלב הבא, טרם המעבר לשלב הבא. הלאה, חמאס דורש שחרור של אלפי אסירים ביטחוניים, כולל אלו שמוגדרים כבדים. זה כבר לא סיפור הפעימות שראינו בפעם הקודמת, ממש לא אפילו. דבר חמישי, ערבויות להמשך אחיזה שלטונית של חמאס, בין אם צבאית, בין אם אזרחית, ברצועת עזה. והדבר האחרון שהוא דורש זה ערבויות שישראל לא תחסל את בחירי הנהגתו בתום המלחמה. אלה הדרישות של חמאס, שאיתם הוא נכנס למשא ומתן. תודה רבה ליאור. ועוד על ההתקדמות במגעים לעסקה והאיומים בקואליציה לפירוק הממשלה בכתבה של עמיחי שטיין. אחרי הביקורת מהקואליציה, ראש הממשלה נתניהו הגדיר היום את גבולות הגזרה לכל עסקת חטופים. אנחנו לא נסיים את המלחמה הזאת עם פחות מהשגת כל יעדיה. וזה אומר חיסול החמאס
החזרת כל חטופינו והבטחה שעזה לא תהווה עוד איום על ישראל. אנחנו לא נוציא את צה"ל מרצועת עזה, ואנחנו לא נשחרר אלפי מחבלים. בעוד סמוטריץ' ובן גביר וגם שרים בליכוד הבהירו שהם לא יתמכו בעסקה, ראש הממשלה קיבל היום מראש האופוזיציה לפיד גיבוי מלא לכל עסקה. אני חוזר על הבטחתי, כתב בהודעה, אנחנו ניתן לממשלה רשת ביטחון לכל עסקה שתחזיר את החטופים לביתם ומשפחתם. זו מחויבותנו לחטופים ולמשפחותיהם. כדי לממש את מטרות המלחמה צריך ללכת ביחד. זה נכון ברמה הצבאית, זה קורה כל הזמן, ברמה הביטחונית, זה נכון ברמה לאומית ציבורית, וזה נכון גם ברמה השלטונית. בינתיים בחמאס מבהירים, אנחנו בוחנים את העסקה. בכיר חמאס אסמאעיל הנייה צפוי להגיע בקרוב לקהיר, ואז ישראל צפויה לקבל תשובה באשר לעמדת חמאס. لابد أن يكون أي اتفاق مكتوب وهناك ضمانات عربية ودولية لهذا الاتفاق. لذلك القيادة تدرس الأمر وتضع شروطها إذا كان في أي ثغرات، لأن العدو ممكن يعني يقبل ب3 أشهر وبعد 3 أشهر يكون قد أخذ الأسرى الإسرائيليين من أيدي المقاومة الفلسطينية وعاد إلى الحرب مرة أخرى. من الذي يضمن ألا يعود العدو إلى عدوان جديد؟ בממשל האמריקני מפגינים בינתיים אופטימיות וטוענים שיש סיכוי לעסקה. I believe the proposal is a strong one and a compelling one that again offers some hope that we can get back to this process. But Hamas will have to make its own decisions. כל הצדדים מבהירים, גם אם חמאס ייתן אור ירוק לשיח על עסקת חטופים, עדיין יש דרך ארוכה, לא מעט קשיים, וכלל לא בטוח שבסוף עסקה כזאת אכן תצא אל הפועל.